חשבון וריאציות זה סוג כזה של קלקולוס. הוא ביקש ממני לחכות עד שיפיל את הצעצוע שלו, וזה לא פועל. אז חשבון וריאציות זה סוג כזה של קלקולוס, ואוילר לגרנג' המציאו אותו לא בהכרח בשביל מכניקה. אפשר לשאול באופן יותר כללי שאלות של וריאציה, של פונקציה, שהארגומנט שלה הוא פונקציה. אני אתן לך, יש הרבה דוגמאות, אבל חלקם אפילו עברנו. אז לפעמים אנשים מתעניינים בחשבון וריאציות, אז רוצים לעשות אופטימיזציה של פונקציה שהארגומנט שלה הוא פונקציה. גם הוא פונקציה. אז ראינו דוגמאות כאלה, אני רוצה לתת דווקא את הדוגמאות הגיאומטריות. אז הדוגמה הגיאומטרית אחת זה לשאול מי הקו הקצר ביותר שמחבר שתי נקודות. זה מין שאלה שאתם יודעים עליה את התשובה, הקו הוא הקו הישר. אבל השאלה היא איך מנסחים את השאלה הזאת כשאלה של אופטימיזציה. אז אני אעשה ניסוח אחד, שלא אפשר לעשות הרבה ניסוחים. נקרא לקורדינטה הזו X, נקרא לקורדינטה הזו Y, ונניח שהקו הוא Y כפונקציה של X, Y של X. ואני שואל, איזה Y של X מחבר את הנקודה הזאת עם הנקודה הזאת, והוא הכי קצר. אז אני כותב את האורך של הקו, האורך של הקו הוא יהיה האינטגרל, נגיד ש-X הולך מ-A עד B, מ-A עד B, של מה? של 1 ועוד Y tag X בריבוע DX. אוקיי? ומה האילוץ? יש לי אילוץ ש-Y ב-0 זה Y0, ו-Y ב-B ו-YB. אז הנה זה YA וזה YB. ואני יכול לשאול את השאלה, אני רוצה ככה, זה אורך, זה מודד את האורך של כל עקום. למשל, העקום הזה, זה ייתן איזה מספר, לקו הישר זה ייתן מספר אחר. ואני רוצה לשאול, עבור איזה פונקציה, איזו פונקציה, L מינימלי או מקסימלי. אוקיי? אז למשל, זו השאלה שאדון אוילר ולגרנג' הציבו לעצמם. עכשיו, במקום לפתור את השאלה הספציפית הזאת, הם אמרו, בואו נשאל אותה בקונטקסט יותר כללי. אז בואו נסתכל מה התכונות, איזה מין פונקציה שמתי פה. אני הגדרתי פה L, שהוא היה איזה אינטגרל של איזה פונקציה. בוא נסתכל פונקציה של מה. היא הייתה פונקציה ככה, במקרה הזה עשיתי אינטגרל dx, והיא הייתה פונקציה של מה? של dy ל-dx, נכון? במקרה הזה היא הייתה שורש של 1 מינוס y tag בריבוע. אבל זה דוגמה, אז אנחנו רוצים לחשוב על זה באופן כללי. ועכשיו אדון אוילר ולגרנג' אמרו, טוב, בואו נסתכל בבעיה יותר כללית, למשל נרשה לפונקציה הזאת להיות פונקציה של y tag וגם של y וגם של x. אוקיי? והם עכשיו אמרו, האם אני אוכל לשאול מה התנאים לאיזה פונקציה נתונה, למשל בדוגמה הזאת f לא תלוי ב-y ולא תלוי ב-x, הוא רק תלוי ב-y tag בצורה הזאת. אבל הם אמרו, נשאל את השאלה הזאת, מה התנאי? תנאי לאופטימליות. והם היו מתמטיקאים גדולים, והם עשו את החשבון שאני עשיתי בשיעור הקודם. ואמרו, התנאי לאופטימליות זה לכל פונקציה F, התנאי לאופטימליות הוא הבא. יש מישהו שמוכן להגיד לי מה לכתוב?
אז ככה, אני מסתכל קודם על הארגומנט הזה, ואני כותב ככה, DF ל-DY tag. אני מסתכל על Y tag כאילו הוא משתנה בלתי תלוי. קורא לו Y tag. ואת זה אני גוזר לפי D. טוב, מי פה NT? אז זה D ל-DX. שווה DF ל-DY. זה משוואת, זו משוואת אוילר לגרנד שכתבתי לכם בשיעור הקודם, רק בהחלפת שמות של אותיות. למה להחליף שמות של אותיות? בשביל לבלבל אתכם. אז בשיעור הקודם, אנחנו עשינו אותה בעיה, רק השיעור הקודם היה, רק החלפנו אותיות, החלפת האותיות. אני ארשום לכם עכשיו את החלפת אותיות. ככה, ל-L קטן אני קראתי S. ואמרתי לו, השם שלו זה אדון פעולה. לפונקציה f קטן, איך קראתי? לפונקציה L, f קטן קראתי לגרנג'יאן וסימנתי אותה ב-L. מה שהיה פה y tag, במקרה שלנו, בשיעור הקודם, היה מה? v, נכון. ומה שהיה פה y, בשיעור הקודם היה x. ומה שהיה פה x, בשיעור הקודם היה t. אם הבנתם את זה, הבנתם הכל. אוקיי? אז זה נכון שאני, זה מבלבל כזה, אבל אוקיי. עכשיו, אז אוילר לגרנג' טיפלו בבעיה הזאת באופן מאוד כללי, והם כתבו, לא חשוב מי, איך תקראו לארגומנט, X או T, ולא חשוב איך תקראו לפונקציות, זה תמיד מקיים משוואה כזאת. במיוחד, אז אפשר לפתור למשל את הבעיה הזאת שתארתי פה, אפשר לפתור המון בעיות אחרות. למשל, בעיה שאתם תקבלו בתרגול, זה חוטי חשמל. זו דוגמה של בעיה מהסוג הזה. אתם יודעים שחוטי חשמל תלויים על עמודים? יש להם איזה צורה כזאת. איך הם בוחרים את הצורה שלהם? אוקיי? אז השאלה היא למשל, איך נראית הצורה, מה קובע את הצורה של חוט חשמל? יש מישהו שמוכן לנדב לי תשובה? כן. כן, החוט חשמל רוצה להיות הכי נמוך שהוא יכול, כפוף לאיזה אילוצים? כפוף לאילוץ שהוא מחובר פה, ויש לו אורך נתון. אוקיי? אז עכשיו אפשר לשאול את השאלה, אני רוצה לעשות מינימיזציה של אנרגיה פוטנציאלית. והמינימיזציה של האנרגיה הפוטנציאלית צריכה לתאר לי, להיות מתוארת על ידי, במקרה הזה, שוב, איזה מין y כפונקציה של x, אוקיי? ואתם בתרגיל תעשו גם את התרגיל הזה. אוקיי? אז מה שאני רוצה להגיד זה שהפנורמה של שאלות בחשבון וריאציה היא מאוד גדולה. אפשר להתחיל בשאלות כאלה, זה לא שאלה בדינמיקה, פה אין, זה שאלה בסטטיקה. זה לא שאלה בדינמיקה. אבל במיוחד אפשר לקחת את הסיפור היפה הזה שסיפרנו עליו, ולשאול את השאלה הבאה, ואז עכשיו, באפליקציה למכניקה, אם אני רוצה להשתמש ברעיונות של אוילר ולגרנג' למכניקה, אז אני עושה את הצעד הבא. אנחנו דנים ב-S, שהוא T של V פחות U של X, אמרתי סליחה, לא S, אלא L. אני מסתכל על L שהוא T של V פחות U של X, וזה עושה את L פונקציה של V ו-X. אוקיי? ואני רוצה לשאול עכשיו את השאלה הבאה. אני מגדיר פעולה S, שהוא האינטגרל של L dt מנקודת התחלה X0 t0 לנקודת סוף
X final, T final. ואני רוצה לשאול את השאלה, מתי הפעולה היא מינימלית? אוקיי? אז אני מסתכל במה שאדון אוילר ולגרנג' לימדו אותי, ואדון אוילר ולגרנג' מלמדים אותי שהתשובה היא זאת. מאוילר לגרנג' הפעולה היא אופטימלית, היא מינימלית, היא לא תמיד מינימלית, לפעמים היא סתם אופטימלית באיזה מובן אחר, נחשוב שהיא מינימלית, אוקיי? הפעולה היא מינימלית אם מתקיים את המשוואה הזאת, אז אני אכתוב אותה במקרה הזה, d ל-dt, dl ל-dv, שווה ל-dl ל-dx. זה, כתבתי פשוט את משוואת אוילר לגרנג'. אוקיי? אז זה יצא מאוילר לגרנג', ואז אוילר לגרנג' שמו לב לעובדה הבאה, שאם באמת L זה T מינוס U, אז המשוואה הזאת היא חוק ניוטון. עבור T מינוס U זה חוק ניוטון. אוקיי? אז נתנו לחוק ניוטון פירוש, שחוק ניוטון החלקיק שפותר את משוואות התנועה של ניוטון בעצם רוצה לעשות משהו הכי טוב. הוא רוצה לעשות פעולה מינימלית. אוקיי. אוקיי. עד לפה הכל ברור? הכל בסדר? טוב, אני רוצה לעשות עכשיו דוגמה אחת או שתיים. נתחיל בדוגמה. אז לגרנג'יאנים, תלויי זמן. אז אני אמרתי לכם שאני מרשה לגרנג'יאן להיות מהצורה L של V, X ו-T. לצורכי מכניקה, במכניקה בינתיים ראינו שחוק ניוטון זה כאשר L הזה הוא T מינוס U, T של V פחות U של X. אוקיי? אז כשאני כותב את זה כך, ה-L הזה הוא לא פונקציה של T, הוא רק פונקציה של V ו-X, נכון? הוא לא פונקציה מפורשת של הזמן. והשאלה היא, למה אני עושה את ההכללה הזאת אם לא צריך אותה? אוקיי? אז אני רוצה לעשות דוגמה של לגרנג'יאנים תלויים בזמן. אז איך אני יכול לקבל לגרנג'יאן תלוי בזמן בבעיה טבעית? אז נסתכל בחלקיק חופשי. יש לו רק אנרגיה קינטית, נניח ש-X זה קורדינטה קרטזית במערכת אינרציאלית. אז איך נראה לגרנג'יאן של החלקיק? זה M חלקי 2, X דוט או V בריבוע, כאשר V זה X דוט. עד לפה אתם איתי, נכון? זה הלגרנג'יאן של חלקיק חופשי במערכת אינרציאלית. אבל אחד הדברים שסיפרתי לכם, שהוא היתרון של לעבוד בפורמליזם לגרנג'יאני, שאף אחד לא כופה עליי קורדינטות. אני יכול לבחור קורדינטות איך שאני רוצה. אז עכשיו באופן מזוכיסטי, אני הולך לבחור קורדינטות לא אינרציאליות, בכוח, באלימות. בוחר.
סליחה? איך זה שלא קופים אלה אוקיי. אז אני צריך לחשוב עליה, תודה רבה. אז עכשיו נבחר מערכת קורדינטות Y. Y תהיה קורדינטה. במערכת קורדינטות, למשל, שנע בתאוצה קבועה. אז הקשר בין Y ו-X, נגיד זה ש-X זה Y ועוד A, T בריבוע חלקי 2. כאשר A זה תאוצה. אוקיי? אז X זה הקורדינטות של החלקיק במערכת אינרציאלית, ואני מחליט שאני רוצה מאיזה סיבה, אני לא יודע, אני חי במערכת הזאת, אני יושב עכשיו על המערכת המאיצה הזאת, ורוצה להשתמש בקורדינטות Y. מותר לי. אוקיי? אז מי הלגרנג'יאן במקרה הזה? הלגרנג'יאן במקרה הזה, אני עדיין צריך לכתוב את האנרגיה הקינטית במערכת האינרציאלית. אז אני שם לב ש-X dot, נכון? X dot זה Y dot plus AT. אוקיי? והמהירות בריבוע היא לכן, נקרא לזה המהירות בקורדינטות Y, נקרא לזה VY, plus AT בריבוע כפול M חלקי 2. לקחתי את האנרגיה הקינטית במערכת אינרציאלית, וביטאתי אותה בקורדינטות של המערכת הכללית, לא אינרציאלית. עכשיו קיבלנו לגרנג'יאן חדש, הלגרנג'יאן במערכת הקורדינטות Y. מה התכונה שלו? תגידו לי אתם. LY הוא עכשיו פונקציה גם של VY וגם של T. אתם רואים, ייצרתי לגרנג'יאן שהוא בעצמו תלוי בזמן. אוקיי. אז ב... אז אני אשאיר לך לעשות את התרגיל, להפוך אותם לצד השני אם את רוצה. אני ככה הגדרתי את Y. אוקיי? זה אומר שהנקודה Y שווה 0 מתאימה ל-X שווה ל-AT בריבוע חלקי 2. אוקיי? נגיד זה מישהו שחי במעלית ורוצה לכתוב את הלגרנג'יאן במעלית שנופלת בשדה הכובד של כדור הארץ. אוקיי? אז זה הלגרנג'יאן שלו. והדבר הראשון שרציתי להסביר זה שאני יודע לקבל לגרנג'יאנים תלויים בזמן. אז יש סיבה טובה לכתוב לגרנג'יאנים שתלויים גם ב-V, גם ב-X וגם ב-T. אוקיי? אז הסברתי לגרנג'יאנים תלויים בזמן. עכשיו אני רוצה להגדיר, כן, אני רוצה להגדיר T נמוך, כן. אוקיי. עכשיו אמרתי לכם שבאופן כללי, למשל, אנחנו יכולים, אני אסמן לפעמים ככה, Q dot Q ו-T נגיד, אלה קורדינטות מוכללות. ואלה המהירויות המוכללות. אז זה מין, ראינו דוגמה בשיעור הקודם, למשל שהקורדינטות המוכללות היו הקורדינטות המוכללות במטוטלת הזאת שנראתה ככה, הקורדינטה הייתה תטא, ו-Q דוט היה תטא דוט. זאת אומרת, הקורדינטה לא חייב שיהיה לה מובן של אורך, היא יכולה להיות גם זווית, היא יכולה להיות מה שאני רוצה. זה החופש שבא בלגרנג'יאנים. עכשיו הגדרה. אני אגדיר את זה ככה, תן המוכלל. אז התן המוכלל שקשור לקורדינטה Q, P, אני אסמן אותו P, זה יהיה DL ל-DQ. אוקיי? זה ההגדרה של תן המוכלל.
אז נעשה כמה דוגמאות. דוגמה אחת, דוגמת אידיוטית אחת. אתנה בקורדינטות X לחלקיק חופשי, פה, בבעיה הזאת. למה שווה P? אני אשים P בקורדינטות X, זה יהיה DL ל-DX. כן. תודה רבה. תודה רבה. DL ל-D, DVX, תודה רבה. DL ל-DVX, התנה במערכת X, זה DL ל-DVX, זה VX, זה MV. ווקטור, אוקיי, כי הווקטור יושב פה אם אתם רוצים. אוקיי? מה התנה המוכלל בקורדינטות Y? זה יהיה DL ל-DVY. מה זה DL ל-DVY? אם אני לוקח את הביטוי הזה וגוזר אותו לפי Y, זה מה? זה, אני צריך לגזור את הביטוי הזה לפי VY. אז פעם אחת אני גוזר את הריבוע, שזה נותן לי את הפונקציה עצמה. M VY פלוס AT. והנגזרת הפנימית מחזירה לי 1. אז אתם מסכימים ש-PY זה M VY ועוד AT? אמת? למשל, תראו, התשובה היא טובה, זה בסדר, זה ממש תשובה טובה. למה? חלקיק שבמערכת Y הוא במנוחה, הוא בעצם, יש לו מהירות, נכון? והתנה שלו זה MA כפול T. אוקיי? אז זה בעצם, תראו, מה כתוב פה? פה כתוב שהתנה שלו זה בעצם התנה שלו במערכת הקורדינטות X. אבל זה לא MVY, זה MVX. ה-PY הזה, מבחינת ערכו, זה אותו דבר כמו פה. כי VX זה פשוט VY ועוד AT. אז זה אומר שהתנה המוכלל זה התנה במערכת אינרציאלית. לא התנה... לא MV במערכת המיצה. זה הגיוני כזה, נכון? אם הגוף במנוחה במערכת המיצה, עדיין יש לו תנה. זה בלבל אתכם או זה בסדר? מה? איך הגעתי טכנית מבחינת לגזור? תראו, נכתוב את המשוואה הזאת עוד פעם. המשוואה הזאת אומרת ככה, ש-VX זה VY בעוד AT. נכון? זה מה שהמשוואה הזאת אומרת באותיות אחרות. זו אותה משוואה. זאת אומרת, VY ועוד AT שכתוב כאן, זה פשוט VX. זה אומר שהתנה המוכלל במערכת הקורדינטות Y הוא בעצם התנה במערכת אינרציאלית, זה באמת מה שהוא, זה MVX. אבל המצחיק בנוסחה הזאת זה שאתם רואים שבמערכת הקורדינטות Y זה לא נכון שהתנה המוכלל זה MVY. אף אחד לא אמר שהתנה המוכלל חייב להיות מהצורה מסה כפול המהירות במערכת הזאת. לפעמים זה יכול להיות משהו אחר. אוקיי? אז אני אוסיף עוד... עכשיו הבנתם? עכשיו אני אוסיף משפט שממש יכול לבלבל, ואנחנו נחזור אליו, ואתם תראו שזה ככה בחיים. כשהייתם בתיכון, לימדו אתכם שחלקיק שהולך בכיוון הזה, אז התנה שלו הוא באותו כיוון כמו המהירות. ופה אנחנו רואים דוגמה שבו יכול להיות תנה אפילו אם לחלקיק אין מהירות.
אז במיוחד יכול להיות שיהיה לו מהירות בכיוון אחד ותנה בכיוון אחר. אז ששומעים את זה פעם ראשונה אחרי ששתפו לכם את הראש בבית ספר תיכון שתנה ומהירות הם עצמים באותו כיוון, אז זה נשמע רע, אבל אנחנו נראה דוגמאות. אוקיי? זה, אני לא אומר שכל מה שלימדו אתכם בתיכון לא היה טוב. היה טוב מאוד, אבל אנחנו עכשיו ניקח נקודת מבט אחרת. כן. נכון, כי זה כיוון המהירות, ואני מוסיף לו איזה וקטור A שהוא בכיוון אחר. לא, המהירות במערכת הזאת זה BY. במערכת Y המהירות זה BY. זה המהירות VX, אבל זה לא המהירות במערכת Y. את שאלת, ניתן לו עכשיו. אז אנחנו נראה, מי שמתעקש לשמור, אתם יודעים, זה לא, אתם צעירים, אתם לא צריכים להיות קונסרבטיביים, אל תהיו קונסרבטיביים. מי שמתעקש לשמור, אז אנחנו נראה במשך הזמן תנאים שלא בכיוון המהירות, גם במערכת אינרציאלית. כן. אני אעשה, לא, זה רק היה דוגמה. יכולתי לעשות דוגמה יותר מסובכות. מה היה המטרה של הדוגמה הזאת? תחזור, עוד פעם. לעשות שני דברים. אחד, להסביר לכם שלפעמים אם בוחרים מערכת קורדינטות מספיק משוגעת, אז הלגרנג'יאן יכול להיות תלוי בזמן. אוקיי? זה דבר אחד. דבר שני שרציתי להראות, שבמערכת קורדינטות כללית יכול להיות המקרה שהתנה והמהירות אין להם אותו כיוון. זה כל מה שרציתי. אז בשביל זה נתתי דוגמה. טוב, אז עשינו את זה. הגדרת תנה מוכלל. עכשיו אני אדבר בחופש בבחירת לגרנג'יאן. יש לנו חופש והוא מעניין, ונדבר עליו. יש לזה שם יפה, החופשים בלגרנג'יאן, אוקיי? אז קודם אני אדון בחופש אחד כזה טיפשי. מה אני רוצה לשאול? אני רוצה לשאול את השאלה הבאה, איך אני יכול לשאול, איך אפשר לשנות, כיצד אפשר לשנות את L, מבלי לשנות את משוואות התנועה. אז אני שואל את השאלה הבאה, איך אני יכול, איזה חופש יש לי בבחירה של הלגרנג'יאן שלא ישפיע על משוואות התנועה, שאני אקבל תמיד את ניוטון? כמה חופש יש לי? אז נתחיל בחופש אחד מאוד פשוט. אתם רוצים להציע לי חופש מאוד פשוט? במה אני יכול לקחת את L ומה לעשות איתו? נכון מאוד. אני יכול לקחת את L ולהחליף את L בלמדה כפול L. נכון? למה? טוב, זה ברור מציור. אני אוכיח את זה בציור. אנחנו רוצים לעשות S הוא איזה פונקציה של מרחב המסלולים. והוא איזה פונקציה ואנחנו מחפשים את המינימום שלה, זה המסלול שמקיים את משוואת התנועה, ולהכפיל בקבוע, מה זה אומר? לקחת את ציר ה-S ולשנות את היחידות שלו. אוקיי? אז כפל של L בקבוע לא עושה כלום. אז למשל, בשיעור הקודם אמרתי לכם
שאנחנו מגדירים את הפעולה במכניקה כך שיש לה ממדים של אנרגיה. אבל באמת זה חופש. אפשר היה להגדיר אותה עם איזה ממדים שאני רוצה, על ידי כפל באיזה קבוע, למשל מטען האלקטרון. לא היה משנה את משוות עצמו. אז זה בחירה, זה פשוט בחירה. כמובן גם בחירה, באיזה יחידות אני רוצה להשתמש באנרגיה. רוצה למדוד אותה בערך, רוצה למדוד אותה בג'או, רוצה אותה במשהו אחר. אז זה שאמרתי שבמכניקה בוחרים את הלגנג'יאן, שיהיה לו ממדים של אנרגיה, זה בעצם חופש. אוקיי? זה לא משפיע על משוואת התנועה. אפשר היה להגדיר את משוואות התנועה ולהגדיר את L באופן אחר. למשל, אפשר היה להגדיר את L שיהיה חסר מימד. מי יודע? אפשר היה להגדיר את L, זה בחירה במיוחד מוצלחת, אפשר היה להגדיר את L, אז הגדרה שתעשה לא את L, את S חסר מימד, חסר מימד. מישהו מוכן להגיד לי באיזה קבוע של הטבע אני אכפיל, אני אשנה את ההגדרה של L כך ש-S יהיה חסר מימד? אתם קוראים, תראו, ל-L יש ממדים של אנרגיה, ואז לפעולה יש ממדים של אנרגיה כפול זמן. לאיזה קבוע יסודי של הטבע יש ממדים של אנרגיה זמן? קבוע פלנק, נכון. אז אם למשל אני אקח למדה שהוא יהיה 1 חלקי קבוע פלנק, אז הפעולה תהיה חסרת מימד. טוב, אין סיבה במכניקה לעשות את הפעולה חסרת מימד, אבל במכניקה קוונטית יש. זו אחת הדרכים שעוברים ממכניקה קלאסית לקוונטית. בוחרים את הקבוע הזה ואז מקבלים מכניקה קוונטית, כמו שתלמדו בקורס לא הזה, בקורס אחר. אוקיי, זה הייתה סתם פרפרת כזאת, בכדי שלא תחשבו שהמכניקה הזאת זה גוף מת בין 200 שנה. טוב, מה עוד אפשר לעשות? אז אפשר לעשות את הדבר הבא. אפשר לעשות חופש הקיול. וזה חופש מאוד מעניין, והוא לא כזה, הוא לא כזה מובן מאליו. אז אני טוען שאם אני מחליף את L ב-L ועוד D לנגזרת מלאה של פונקציה כלשהי למדה, שהיא פונקציה של X ו-T, כלשהי, זה לא משפיע על אוילר לגרנג'יאן. אוקיי? אז זאת אומרת, מותר לי לקחת את הלגרנג'יאן ולהוסיף לו, להגריל פונקציה קומפליט, לגמרי שרירותי של המקום והזמן, לגזור אותה לפי הזמן, ואני אקבל לגרנג'יאן שמייצר אותה משוואות תנועה. אוקיי? אז קודם כל נוכיח את הטענה, ואחר כך נראה את המסקנות שנובעות ממנה, אוקיי? אז לזה יש מסקנות מאוד יפות, שאני אדבר עליהן בעוד דקה. מה זה משולש? אז זה אות יוונית שנקראת למדה. זה האות למדה. לפעמים מקשטים אותה גם ככה. כן. כן, יש לזה משמעות. תראו, אז הפונקציה פה, אני רוצה להגיד, למדה היא לא הפונקציה הכי כללית בעולם, היא מותר לה להיות פונקציה רק של X ורק של T. אסור לה להיות פונקציה של V, היא לא פונקציה של V. אוקיי? אם אנחנו רוצים לרשום את זה במפורש, אז היא נראית ככה. D למדה ל-DT נראית בעצם ככה. D למדה ל-DX, נכון, כפול dx ל-dt, שזה v, ועוד d למדה ל-dt. אוקיי, אז זה, ככה היא נראית. זאת אומרת, איך נראית הפונקציה הזאת? היא קצת ספשייל. d למדה ל-dx, זה הדבר הזה, זה איזה פונקציה, נכון, למדה פריים, שהיא פונקציה של x ו-t, זה לינארי ב-v, נכון? כי זה היה הנגזרת הפנימית של X לפי T, אז זה היה V, אז זה בהכרח לינארי ב-V.
וזה איזה פונקציה אחרת כלשהי, שהיא גם פונקציה של x ו-t. נכון? זה פשוט למדה פריים נגזרת לפי t, אז ככה. אז לא מותר לי להוסיף פונקציה כלשהי, מותר לי להוסיף פונקציה שאני יכול לכתוב אותה בשתי צורות, או תיתנו לי את פונקציה של x ו-t שרירותית ותגזרו לפי זמן, או שתיתנו לי פונקציה מהצורה הזאת, שהיא לינארית ב-v, והחלקים פה ופה קשורים ככה. אוקיי? אפשר להבין? כן, אני חייב לכם את זה, עוד לא הסברתי. בשלב זה רק איפלתי את זה עליכם. עכשיו נראה למה. מה השורה הזאת? חישבתי את די למדה לדיטי. די למדה לדיטי. אני רוצה להסתכל בנגזרת המלאה של הפונקציה למדה לפי T. זה נגזרת מלאה. מה ההגדרה של נגזרת מלאה? למדה הוא פונקציה של משתנה אחד בלתי תלוי X ומשתנה בלתי תלוי T. אני גוזר את למדה קודם לפי X ואז שואל איך X תלוי ב-T. בעצם בשביל שזה יהיה טוב ככה. אז אני גוזר את למדה לפי X ואחר כך גוזר את X לפי T. ומוסיף לזה די למדה ל-DT. זה מה שקוראים נגזרת מלאה. מה? כלל השרשרת. סליחה? תלוי באיזה חלק של החישוב. כשאני מחשב את הנגזרות החלקיות האלה, אני חושב על X ו-T בלתי תלויים. אבל כשאני מסתכל אחר כך בנגזרת המלאה ב-D ל-DT, אז אני נזכר באותו רגע ש-X הוא פונקציה של T. שזה אנחנו עושים תרגילים ואתם רואים איך שאני עובד, אז אתם, זה מלמד אתכם. אוקיי? בגדול הסימון אומר לכם, כשמופיעות מגזרות חלקיות אני מתייחס אליהם כבלתי תלויים, וכשמופיע נגזרת מלאה אני זוכר שכולם תלויים בזמן. בגלל זה לא כתבתי D ל-DT כמו נגזרת חלקית. אז הסימן, הסוג הכתיבה, מספר לכם מה לעשות. טוב, אני חייב לך תשובה. מה שמך? קטיה. קטיה, אני חייב לקטיה תשובה. למה זה לא משפיע על המינימום? וואו. טוב, נסתכל בפעולה S, בהגדרה S, למה הולכת S? S בהגדרה, אתם זוכרים? S זה האינטגרל של LDT. נכון? זה היה הגדרה של S? זה היה LDT. למה הולך S תחת השינוי L הולך ל-L ועוד דבר כזה? אז S הולך ל-S, ועוד האינטגרל של d ל-dt, למדה dt, מתנאי ההתחלה, x0, t0, התנאי סוף, x final, t final. מי יודע לעשות את האינטגרל הזה? זה המשפט היסודי של הקלקולוס, נכון? זה המשפט שעליו נעשה ניוטון מפורסם, נכון? שהוא הוכיח שהנגזרת היא הפעולה ההפוכה של האינטגרל. אז הנגזרת הפעולה ההפוכה של האינטגרל. אז מה שכתוב פה זה ה-S הישן פלוס למדה של X ו-T מחושב בנקודות הקצה. אוקיי? טוב, ועכשיו אני שואל את השאלה הבאה. יש לי נקודת קצה ההתחלה, נקודת קצה סוף, ואני שואל איך הפעולה
תלויה בבחירת מסלול כשאני מחזיק את נקודות הקצה קבוע. אז אני משנה, אני שואל ככה, אני עושה וריאציה של הפעולה הזאת, כשאני משנה את המסלול. אז זה כמו וריאציה של הפעולה הזאת, שאני משנה את המסלול, פלוס האיבר הזה. אבל איך האיבר הזה תלוי במסלול? הוא לא תלוי במסלול, הוא נעול בנקודת ההתחלה ונקודת הסוף. זה כמו לקחת, זה כמו להוסיף קבוע פה. הוספתי קבוע, משהו שרק תלוי, זה רק תלוי בנקודות הקצה, בלתי תלוי במסלול. הוא רק תלוי איפה הוא התחיל ואיפה הוא נגמר, אבל כל המסלולים מתחילים ונגמרים באותם שתי נקודות. אז הוא לא תלוי בבחירת המסלול, הוא רק תלוי בבחירת נקודות הקצה. אז אם המסלול שעשה מינימיזציה לזה, זה גם המסלול שעשה מינימיזציה לזה, כי בציור הזה, הדבר שאני עשיתי, אז מקודם דיברתי שבחירת המינימום, שהמסלול האופטימלי, לא תלוי אם אתם מכפילים את S בלמדה. מה עכשיו הראיתי לכם? מה האנלוג של מה שהראיתי לו? לקחת את S ולהוסיף לו קבוע. אם אתם לוקחים ומוסיפים לו קבוע, טוב, לא, אני לא הצלחתי לעשות את המינימום שיהיה באותה נקודה. אתם פשוט לוקחים את S, מזיזים אותו למעלה, הוספתם לו קבוע, ומי הקבוע? הוא למדה בה בהתחלה, zero בפיינל. אוקיי? הוספתם לו איזה מין קבוע. אז מי שהיה מינימום מקודם, עדיין מינימום. אוקיי? כן. אמרת שאלה מתיחות תלוי ב-HVT, אם תלוי גם ב-HVT, זה היה משנה משהו. נו, תגידו לי אתם. אבל לפי המשוואה הזאת, אני רואה שזה כאן כתלוי, כן, אבל מה היו חוקי המשחק שלי? שכל המסלולים יש להם אותה נקודת התחלה ונקודת סוף, אבל למסלולים שונים יכולים להיות וים שונים בהתחלה ובסוף. אז אסור לי לשים וי. למסלול הזה יש וי אחר מלמסלול הזה. יש להם רק אותה נקודת התחלה, אין להם אותה מהירות. אוקיי? אוקיי, אז עכשיו יש לי מספיק זמן, 5 דקות. אז בואו אני אראה לכם לגרנג'יאן לחלקיק חופשי במערכת אינרציאלית שהטנה שלו הוא לא מצביע בכיוון המהירות. נו, מי יש מישהו שרוצה להציע לי איך לעשות את זה? נכון, נוסיף למדה. אז תסתכל, דוגמה. חלקי חופשי L שווה ל-M V בריבוע חלקי 2, זה חלקי חופשי. ואני החלטתי עכשיו לשנות קיול, אז נבחר למדה. אני אבחר למדה. אז נבחר למדה. אני רוצה לבחור אותו ככה. נבחר למדה, ונשתמש בנוסחה שרשמתי פה. אז אני רואה שבאותו אופן אפשר היה להסתכל על הלגרנג'יאן, שהוא mv בריבוע חלקי 2, פלוס d למדה ל-dt. אז מה כתוב פה? פה כתוב נגזרת של למדה לפי x, אני אכתוב את זה ככה, ברשותכם. גרדיאנט לפי x של למדה, מכפלה סקלרית עם v. ועוד d למדה ו-dt. זה לגרנג'יאן חילופי שמתאר חלקיק חופשי. אוקיי? אז
אז עכשיו נשאל את השאלה, איך נראה למשל אתנה המוכלל בלגרנג'יאן החדש? אז איך נראה אתנה? P בהגדרה זה DL ל-DV, נכון? אמת? אז אני גוזר ככה. קודם כל אני, פה יש לי V, אז זה M חלקי 2, M חלקי 2, DV בריבוע ל-DV. פה הדבר היחידי שתלוי ב-V זה פה, אז קל, זה קל לחשב, פלוס גרד X של למדה. למה שווה, אתם יודעים למה שווה DV בריבוע ל-DV? שני V, תודה רבה, יופי. אז קיבלנו ש-P שווה ל-MV, זה כמו הים, זה התנה שאנחנו מכירים מהגן, אבל מותר לי להוסיף לתנה איזה פונקציה שאני רוצה, שהיא פונקציה של X ב-T. זה תנה מוכלל אחר בקיול אחר. אני חושב שאני פחות או יותר סיימתי את השעה, וזה לא דידקטי לסיים את השעה במשהו שנשמע לכם מבהיל, לא? זה מפחיד אתכם? אתם רואים, אני יכול לבחור למשל, תבחרו את הפונקציה החביבה עליכם למדה. למשל, אני לא יודע, מישהו רוצה להנפיץ לי איזה פונקציה? ניקח דוגמה של למדה, למשל, ניקח למדה שזה A כפול X. אם A עם איזה פרמטר, לא יודע מה הממדים שלו, לא בכך תוצא, לא חשבתי מה הממדים של הפרמטר A. אז זה פונקציה כשרה שמותר לי לבחור בשביל למדה, ואני אקבל במקרה הזה ש-P יהיה שווה ל-MV, ועוד הגרדיאנט של למדה לפי X זה מה? זה A. אז זה דוגמה שאני מוסיף ל-MV איזה קבוע A. מן הסתם לקבוע הזה הייתי צריך לקרוא לו, היה יותר טוב לקרוא לו בשם ש-P0 היה יותר טוב. P0, כי אז יש לו ממדים של תנה והכל מסתדר יפה. אוקיי? אז יכולתי בבעיה החדשה, התנה החדש הוא המהירות של החלקיק, אבל מוסיפים לו איזה קבוע מטומטם. אז אני הצגתי לכם את זה, זה נראה כזה כמו חידה, אבל אתם תראו שזו לא חידה, זה פתרון של חידה. אז אנחנו נראה בהמשך שכשננסה להבין איך חלקיק עושה אינטראקציה לא רק עם כוחות גרביטציה, אלא גם למשל עם שדה מגנטי, זה יהיה המפתח. זה יהיה, נכון, זה יהיה בדיוק הפוטנציאל הוקטורי, כן. הדבר הזה יהיה הפוטנציאל הוקטורי. טוב.